שלום רב לשר לשיתוף פעולה אזורי, עיסאווי פריג'. שלום, שלום לכם, ותמיד נחמד להיות ב-INSS. תודה רבה. כיצד אתה, כשר לשיתוף פעולה אזורי, גם ככלכלן ורואה חשבון בהשכלתך, מסתכל על השנה שחלפה ובוחן את הסכמי אברהם? מה האתגרים? מה ההצלחות קודם כל שהיו, אם היו, ומה האתגרים שעומדים לפתחנו? תראה, הכל יחסי, אין דבר מוחלט. יחסית היו הצלחות, יחסית היו אכזבות. ההצלחות, מילת שלום זה מילת קסם. אין בן אדם שהוא נגיד שלום, לא משנה עם מי. מילת שלום מילה מושכת, וכולנו צריכים להגיד כן לשלום. וזה נפל בחלקנו להיות בשלום עם כמה מדינות במכה אחת. זה צעד מבורך רצוי. שאלה, מה אנחנו מוציאים מתוך הצעד החשוב והקריטי והמכונן הזה? היו הצלחות. ההצלחה הראשונה שזה מחזיק מעמד נכון לעכשיו שנה, וזה בקו עלייה. זה בעצם הצלחה. נכון. שתיים, הצלחה שנייה, אנחנו רואים רצון רב כל הזמן להתחממות. אם אנחנו שמים את כל המדינות שהיו באברהם אקורדס, בדיל הזה, ביחד, את האמירויות, את בחריין, את מרוקו, את סודן. בסדר? זה באופן הדרגתי. אבל בוא ניקח את המודל המצליח ביותר. המודל שמביא תקווה. ואני אגיד את זה רק בפן אחד. יש שני דברים. יש הסכם שאתה עושה מעל השולחן, מול כולם, יש לדברים שאתה עושה מתחת לשולחן. בוא ניפגש, אבל בלי תמונה. אז המודל האמרתי, לא, אני רוצה את זה מעל מעל השולחן, עם התמונה. זה כבר דבר חשוב מאוד. החוכמה שלנו, איך ממנפים את זה, שהשלום הזה שהתחיל ברמה של מדינות וממשלות, יחלחל לרמה של אנשים. כי אז זה יהיה נצחי. אז לא יהיה בנוי לא על F-35, ולא על איום איראני, ולא על שום אינטרס אחר. למה? כי זה יש בו win-win. לפי הערכתי, המודל שאנחנו משתדלים לבנות עם האמיראטים, הוא בקו עלייה, והוא ערובה. ערובה להצלחה מול שאר המדינות. עכשיו קיבלנו את השגריר של בחריין, פתחנו נציגות במרוקו, אני אמור להיות בעוד חודש אחרי החגים במרוקו, אנשים מאוד רוצים לראות אותנו, ותפקידנו איך אנחנו עושים את זה, פורסים את זה על תחומים, לא רק תחומים פוליטיים, ביטחוניים. החיים הם הרבה מעבר למטוסים. אני רוצה להפריח יונים ברמה של השכלה, תרבות, ספורט וכל מגע בין בני אדם. זה הצלחות, הכל יחסי. אני אבוא לאתגרים. אתגרים אין גג לחלומות. אתה חולם להיות במרחב מזרח תיכוני, שקט, שלב. זה אתגרים, זה חלומות, מותר לי לחלום. אני חולם, אבל אני במקביל חי את המציאות. בכדי להשיג את החלום. אני לא משלה את עצמי. אז האתגרים, לא הצלחתי, אני מודה, לא הצלחנו להביא לפריצת דרך בסוגיה הפלסטינית. זה חשוב. אנחנו לא יכולים לברוח מהסוגיה הפלסטינית. היא כאן והיא לב לבו של העניין. אבל אני תקווה שאכן האתגר המרכזי הזה, אנחנו נצליח לפרוץ אותו. וכל שנה שתשאל אותי את השאלה הזו, אני מאמין שתהיה התקדמות, אפילו בסנטי אחד או שתיים או עשרה, בעיני זה התקדמות. הדרגתיות והעולם לא נברא ביום אחד. אני מבטיח לשאול אותך את השאלה הזאת גם בשנה הבאה ולבדוק. ניתנה לך הזכות, כשר לשיתוף פעולה אזורי, לפעול למימוש ההסכמים, ליצוק בהם תוכן. בוא נדבר קצת על דברים קונקרטיים, על רעיונות שיש לך, על אפשרויות שיש לעשות במרחב, גם עם אותן מדינות כמו שהזכרת, שאנחנו עובדים איתן מתחת לשולחן. ואתה יכול להזכיר שמות, ואתה גם לא חייב להזכיר שמות. ידידי, אני איש חסיד ותומך במפגשים בין בני אדם.
ברגע שבני אדם נפגשים אחד עם השני, הרבה מסכים יורדים. בסופו של דבר, בני אדם, בני אנוש, אפילו שאנחנו אויבים, יושבים, האיבה מצמצמת ואפילו נעלמת. נכון. בסדר? א', אני תומך ועושה ופועל ויוזם. כמה שיותר מפגשים בכל הרמות עם תושבי המדינות שאנחנו חתמנו עליהם. לא רק פגישה ברמה של מיניסטריאלית, שר תושר, אלא ברמה של סוחר תסוחר, צעיר לצעיר, סטודנט לסטודנט, משקיע למשקיע. כל המעגל של המפגשים הזה, זה יוצר תנועה. וזה באזל שמשלים את עצמו. אז אני שואל את עצמי את השאלה הפשוטה. מה עשיתי במשרד בחודשיים וחצי? אנחנו קיבלנו את ההסכמה, ואני רואה את זה בזה הישג ברגע שנפרסם. אני עומד, קיבלנו את ההסכמה שקולטים אצלנו במשרדים, במשרדי הממשלה, מתמחים אמירתים. בכדי לחודשיים. כמו פרויקט תגלית, אנשים שיבואו. קיבלנו את האישור, מדהים. אנחנו מתחילים, סטודנט אמרתי נמצא כאן, הוא יוכל להתמחות אצל משרד שר ישראלי, לראות מה, איך, זה ליצור מגע, ליצור מגע. תחום שני שאני מאוד חשוב לי ואני עובד עליו, הוא תחום הצעירים. אני מאמין, הדור הקיים, יכול להיות שהפסדתי אותו וקשה לי להשפיע עליו. אבל בואו נתחיל מהדור הבא. הדור הבא מתחיל ממפגשים בגיל כמה שיותר צעיר. ועל שם כך אני עכשיו בשלב של התארגנויות של משלחות צעירים בין מדינות. והתחום השלישי שהייתי הולך עליו, אני בן אדם שמתרגם מה שהעין רואה, מתרגם את זה לתוכנית פעולה. התחום הכי מקרב בין אנשים זה תחום הספורט. אני חייב לשים פוקוס ומשקל איך לעשות מפגשי ספורט ואירועי ספורט בין אנשים מהמדינות האלו. זה תחום מקרב. זה, אני אומר את זה בקטנה. גם הדת יכולה לקרב. לא סתם קראו לזה הסכמי אברהם. כולנו בני אברהם, לא? נכון. אברהם, כולנו בני אברהם. ברגע נכון. שאתה חוזר לאברהם, אתה לא צריך לא לחלק, לא לישמעאל ולא ליצחק. נכון מאוד. אילו מדינות מהוות פוטנציאל לשיתוף פעולה אזורי, גם מעבר למדינות שחתמו איתנו על, על ההסכמים? טוב, זו שאלה מי בא לפני כן, הביצה או התרנגולת. אתה יודע למה? הרבה מדינות, ואני יודע את זה, יושבות על הגדר. למה הן מחכות? מחכות לראות, עשינו, מה יצא מזה. זאת אומרת, מרוצות לראות את ההצלחה של הסכמי רוצים אברהם? רוצים לראות את ההצלחה של הסכמי אברהם, שזה לא הסכם של טוב לצד ולא טוב לצד, אלא בסיס הוא win-win. זה דפוס החשיבה שצריך שיפעיל אותנו. אנחנו לא מנצלים ולא מנצלים מצבים. אנחנו אכן כנים ונכונים. רוצים תהליך של win-win. אני מאמין, אם אנחנו נצליח למסד את ההסכמים ואת הפוש הראשון שעשינו, הרבה מאלו שיושבים על הגדר ייתו לכיוון שלנו. ובוא לא נשקר, נגיד את האמת. רוב מדינות ערב יש לנו קשרים איתם, פה ושם. נכון. אבל ברגע שאנחנו מדברים על קשרים של הסכמים, פומביים. זה פומביים, זה שלב אחר, אבל נכון. קשרים קיימים. נכון. צריך את התעוזה להוציא אותם החוצה. ואנשים מחכים לראות מה יקרה עם האמרת, עם האמרתים, מה יקרה עם המרוקאים. נראה, זאת החוכמה שלנו וזה תפקידנו. יש כמה אתגרים, למשל המדיניות של הממשל האמריקאי, למשל היחסים שלנו עם הפלסטינים, אם חלילה יש סבב אלימות נוסף מול הפלסטינים, אלה אתגרים שאולי עוד צפויים לנו בהמשך ויעמידו ממבחן גם את ההסכמים הקיימים. אני רוצה לשאול אותך, אפילו ההסכמים החזקים ביותר,
בסוף לא יישארו מחוסנים לגמרי למה שהזכרתי, לאלימות בינינו לבין הפלסטינים, או אפילו לשינוי כיוון אמריקאי. מה דעתך בהקשר הזה? מה אנחנו יכולים לעשות כדי לצמצם את ההשלכות שיכולות לנבוע מכך? תראה, מה שאמרת אתה צודק. זה לאו דווקא הסכם מדיני בין מדינות. אין שום דבר חסין. כל דבר מסוגל להתפוצץ. שאלה, החוכמה אצלנו, להקטין את רמת ההתפוצצות והעימות. וזה תלוי בשני הצדדים, זה ברור לי. ויש דינמיקה פוליטית שלפעמים לא תלויה בי, שפתאום אתה רואה. ראשית כל, בוא נציין עובדות. עברנו את הסבב האחרון. בהצלחה יחסית. נכון. אני למרות, עברנו את זה בהצלחה. וזה מוסיף ומחזק. נכון. שנית, לא נוכל לברוח מזה. האומה הערבית היא אומה. ומשפיעה אחד על השנייה. יש בה דת משותפת, האסלאם. שהיא מחברת בין כל האומה הערבית, בין ה-21 מדינות ערב. אם לא תהיה לנו רגיעה ופריצת דרך עם הפלסטינים, תמיד הסיכוי לאתגר אותנו הוא גבוה יותר. אנחנו תמיד צריכים לחתור למגע, ואיך אמרה למישהי במשרד, העין על הכדור, חייבים להביא לחידוש תהליך מדיני ומגע עם הפלסטינים. חייבים. אתה לא יכול. הסוגיה הפלסטינית היא הדבק שמשחרר את הציבור. כי אתה רוצה, בכדי שאתה תהיה לך הסכם חזק איתן ומחזיק מעמד להרבה שנים, אתה חייב להגיע לשכבות הקטנות של העם. כי היום אתה נמצא בהסכם ברמה בין הממשלות. בין ממשלות ובין אנשי עסקים. נכון. נכון? נכון. עסקה פה, עסקה שם. ובכך הוא לא שונה מההסכם עם מצרים וירדן. לא. נכון? בינתיים. אבל, בינתיים. אבל יש לי תקווה חיובית לגבי האמרטים והמרוקאים, כי הגילוי שאני רואה, אופי נכון. החיוך הוא שונה. נכון. אתה מרגיש את זה. נכון. אתה לא צריך להיות נכון. חכם גדול. אז אני אומר, אנחנו חייבים להיות כל הזמן בדינמיקה, ללמוד כל ההתפתחויות, ותמיד העין שלנו תהיה על איך מחזקים ואיך יורדים יותר למטה למטה. להגיד שלא חסים, לא חסים. אבל חייבים להמשיך. אין לנו דרך אחרת. אינשאללה. אינשאללה. כבוד השר, תודה רבה.